הקדוש ברוך הוא חפץ לגאול את ישראל, אך אין בן דוד בא עד שכל הדור יהיה חייב או זכאי. ולכן, שנקרא בגימטריה את המילה זכאי ואת המילה חייב ונחברם לקבל חיים. ועל ידי שכל אדם מישראל שמאמין בקדוש ברוך הוא, ואפילו שהוא כרגע רחוק מדור מצוות, יש בכוחו להתעלות למעלה ולהיות צדיק. לכן כבר מי שנמצא שם ועושה מחוקיו ומצוותיו של הקדוש ברוך הוא מחויב על אחיו, כי הרי כל בני ישראל ערבים זה לזה. ולמרות שאמרנו מעלים בקודש ולא מורידים, שפה זה פיקוח נפש, אז על ידי כך האדם חייב לרדת ולהציל את האחים שלו. ועל ידי אהבת חינם, אכפתיות לזולת, וכך יבוא משיח בן דוד במהרה בימינו. וכן ששנאת חינם ראשי תיבות בגימטריה 308, כשנכנסה משם את המילה חיים, מקבל עמלק, שכל עניינו של עמלק הוא לעניין הפירוד מהקדוש ברוך הוא, שכן אנחנו מוסיפים על מצוות הברית, והם אלו שחסרו את מילותיהם ודחקו כלפי מעלה כדי להתריס, ועל ידי כך קראו את כל האומות בכוח של ישראל ובאמונת הקדוש ברוך הוא. ולכן כמו שאמרנו, לכן רק על ידי אהבת חינם, בכך אנחנו נזכה לחיים ונבטל את עמלק, ויבוא בן דוד ויגאל אותנו במהרה בימינו, אמן.